הוא הורשע, מאסר על תנאי, ומאסר על תנאי לתקופה של 8 חודשים למשך 3 שנים אם הוא יבצע שוב עבירה של הפרת אמונים, וקנס של 3,000 שקלים, בדיוק כמו שנקבע במסגרת הסדר הטיעון הראוי שחתמנו עם הסנגוריה. מר ליצמן, אתה יכול להגיד לנו מה קורה? אני מכבד את פסק דין של השופט. מה פסק הדין? תשאלו את עורך הדין. אוקיי. אתה מכבד את פסק הדין? בית המשפט אימץ את הסדר הטיעון וגם את טיעוני המאשימה על פני 7 עמודים. הוא קבע כי התערבות של נבחר ציבור בדרג שר בשיקול הדעת המקצועי המובהק של הדרג הכפוף לו מהווה עבירה פלילית. בכך סרטט בית המשפט את הגבול בין המותר והאסור ואת הסטנדרט הראוי להתנהגות עובדי ציבור. שאלת מצבה הנפשי הייתה בוויכוח מומחים ענק. יש הרבה מאוד חוות דעת, שטענו מצד אחד שמדובר באדם שהוא בר הסגרה והוא לא לוקה בנפשו באופן שמונע את הסגרתו. לעומת זאת, היו חוות דעת שאמרו אחרת, ובתוך הערפל הזה, בזמן אמת, נתבקשה עזרתו, או נעשתה הפנייה לרב ליצמן, שכאמור, לא הייתה במקומה, ועל זה הוא לקח אחריות. ובסוף הוא... זה מאוד מפתיע אותי מה שאתה.